מה המשמעות של רמטכ"ל צמחוני עם מייסדת עמותת קירות שקופים, זוכת האח הגדול, טל גלבוע, בוקר טוב. בוקר אור, מה נשמע? בסדר, מה קורה, טל? בסדר גמור, הרבה זמן לא רבנו. לא, היום אנחנו היום אנחנו בלייט, אנחנו בפן. מה המשמעות של רמטכ"ל צמחוני, טל, בעינייך? קודם כל, המשמעות של ישראל טבעונית, זה מה שאני אומרת שנים, כי מציון תצא תורה, אנחנו רואים לאט לאט איך אנשים טובים, מהממים, מתקדמים למקום הנכון, חוץ מנועם שתקוע שם, באיזשהו מקום באיילון, לא זז. לא, הוא קרניבור, יותם אוכל בשר. אני לא כזה קרניבור. אני בכלל לא מדברת על יותם, אני מדברת על נועם, על אנשים שיש עם מי לדבר, לא על זה. הבנתי, זאת אומרת, תקוע באמצע זה הצמחוני כאילו. כן, אבל גם הרמטכ"ל התקדם לטבעונות, אנחנו יודעים שהוא מחזק מאוד את המטה לקידום טבעונות. זה ייגמר, טל, תגידי, רגע, וטל היום הוא הצבא הטבעוני ביותר בעולם. תגידי, את יודעת אם הוא צמחוני, אידיאולוגית או גואל? יש, את יודעת, יש שני סוגים, אני מכיר. אידיאולוגית? דיברתי איתו? יצא לך לדבר איתו פה? אידיאולוגית, ולא רק, לא איתו, אני מדברת עם אלוף משנה רן לפיד, שבעצם מתעסק בכל הדבר הזה של מזון טבעוני, ובכלל ציוד טבעוני לחיילים. ובכלל, עצם העובדה שהיו כל כך הרבה ציוצים בטוויטר על מה הרמטכ"ל הבא הולך, מה הוא אוכל, זה בכלל מהמם. כמה טבעונים וצמחונים יש בצהל? יש נתונים? 6%. כל חייל 18 הוא טבעוני. זה לא מספיק עדיין. וואלה. זה הרבה. משרד החוץ. אם הוא לא יעבור לטבעונות, אנחנו נראה הפגנות שאתם פורצים את הגדרות של ביסלח. של הקריה. די, הייתי 5 שנים בצבא, לא רוצה לפרוץ שום גדרות יותר בצבא. מה עשית בצבא, טל? נו, קצינת האשמה אני יכולה לעשות בצבא. נו, ברור. טל, אבל יש מצב, אני שואל את זה בעדינות, שתפתחי על ה-IP, אבל יש מצב שבגלל שהוא צמחוני, והוא קצת ככה, מה שנקרא, מרוכח עם בעלי חיים. לא, אני אומר, יש מצב שאנחנו מקבלים רמטכ"ל רך, את יודעת, יש לנו הרבה אתגרים. האם זה מעיד בעינייך? שהוא קצת... מה אתם אומרים על זה שאיר נתניהו מתקדם לטבעונות? אז מה נגיד על זה? בסדר, אבל הוא לא שולח חיילים לקרב, או שכן. השורה התחתונה של כל הסיפור הזה, זה שדי, אנחנו כבר מתקדמים, אנחנו בוגרים, אין שום סיבה לפגוע בבעלי חיים, זה גומר אותם, זה גומר את העולם, וגומר את הבריאות שלנו. אבל יש מצב שהוא אנושי יותר, זאת אומרת, כאילו על הסקאלה... אנחנו כולנו אנושיים, אבל אתה יודע, לא, לעומת רמטכ"לים אחרים. רגע, אתם חייבים להחליט, כי פעם אחת אנחנו אלימים, פעם אנחנו רכרוכים, פעם אנחנו מחבקי עצים, השורה התחתונה שהיא באמת... מאפיינת את כל הטבעונים בארץ ובעולם, שבשורה התחתונה אנחנו לא רוצים לפגוע בחסרי ישע. למה בסוף אני הולך לרופא שלי והוא אומר לי צמחונות, מה שנקרא, זה לא בריא. בוודאי, כי רופאים לא לומדים תזונה, שזה הדבר הכי מטורף בעולם. רופא יכול ללמוד 12 שנים לימודי רפואה בלי שעה אחת של תזונה. אני לצורך העניין עשיתי שנה לימודים בווינגט. מה זאת אומרת? זה קורס אחד שלם, הוא על תזונה. היום איגוד הבריאות העולמי ואיגוד התזונאים בארצות הברית, כולם מדברים על זה שתזונה טבעונית מאוזנת, לא לאכול רוגלח ושטויות כאלה. תזונה טבעונית מאוזנת, דגנים, קטניות, פירות, ירקות ואגוזים, זה הדבר הכי בריא לגוף האדם. ודי, מערכות הבריאות קורסות, העולם קורס, אנחנו עושים ילדים. מתי נהיה טבעונית? מעניין אותי. אני טבעונית עוד מעט 8 שנים. 8 שנים? מה היה הרגע? כמובן, אתה יודע, הרבה אנשים מדברים על זה שתמיד יש כמה דברים, אבל אני ראיתי איך לוקחים לפרה את העגל שלה, ואני חייבת להגיד שממש התביישתי יותר מהכל, והכי מצחיק שבן אדם שמגדל עגלים לשחיטה שינה את חיי. אני עוד התווכחתי איתו. הפרידו ממנה את העגל שלה והיא נגחה בגדר ובכתה, ואני אומרת לו, מה? היא כולה פרה. תגידי, ואז הוא אמר לי את המשפט ששינה את חיי לעד, והוא אמר לי, היא קודם כל אימא. וזהו, ובזה זה נגמר. תגידי, רגע, מעניין אותי אם זה כמו אצל דתיים, כאילו בגלל שאת כאילו חוזרת בתשובה, בואי, את לא כל החיים טבעונית, האם את לא יכולה לפסולה לשידוך נניח, לטבעוני מלידה, איך זה עובד? איזה מזל שיש לי בן זוג טבעוני חתיך מהמם, אקטיביסט על. בוא נדבר על יאיר 2 דקות, אפשר? תלוי מה תגידו, אבל אני חושבת שהפעם יהיה בסדר, כי בדרך כלל... לא, אנחנו בסדר, אני רוצה לשאול אותך... רגע, את חברה? הרי לא, את מכירה את יאיר נתניהו רק בנושא הטבעונות, צמחונות, או שהתחלתם בזה ואתם היום גם, את יודעת, יש לכם קשר שהוא מעבר לזה?
התחלנו בזה, וזה המשיך למעבר לזה. מה דעתך? רק שאני לא אגיד מעבר לזה, למה יגידו לי שיש לי רומן עם יאיר נתניהו. לא. הוא אשמתי בזה שבוע שעבר. צריך להגיד לזכותך שגם זה צריך אומץ. את יודעת, כמו שאומרים על אופירה הסייג, שצריך אומץ לצאת על ביבי, גם להגיד שיאיר נתניהו הוא לא חילת המין האנושי, צריך היום אומץ, כי זה לא מקובל. מה סימסת ליאיר נתניהו אחר? זה פשוט היום ונורא, באמת, אני אומרת, באמת דוגרי, וככל שאני יותר קרובה אליו, ואני חייבת להגיד שאני מזועזעת. זה כאילו לבחור הזה אין זכות להיות בן אדם, וקוראים אותם כל הזמן, מכל כיוון, וזה מטורף. לא, אבל סימון, רגע, אבל זה שהוא מסמס בזמן התוכנית, מצייץ בזמן התוכנית של אופירה, שהיא בימי הגסה, ושהיא התקדמה רק בזכות רומן עם גבר נשוי, מה את סימס ליאיר נתניהו אחרי פוסט כזה? אני לא יכולה, אני אפיל את עצמי. לא, באמת, מה האנרגיה הכללית של פוסט כזה? כי, תשמעי, יש בזה איזושהי בעייתיות. נכון, תוקפים... ואנחנו לא חושדים כסוני... אנחנו לא חושדים כסוני יאיר נתניהו. נכון, והאישה הזאת תוקפת אותם על ימין ועל שמאל. בעיקר על... אני אמרתי ברעיון אצל דוב גילר, ואני מתכוונת לזה. זה נורא קל, ועושים את זה גם לי. זה דלגיטימציה, זה ממש דמוניזציה שקורית כל הזמן. אני ביום כיפור האחרון, הרי יש לנו כל מיני דברים שאנחנו עושים בכיפורים, ואחד הדברים זה מחאה, מה שנקרא, מול איפה ששוחטים את התרנגולים. יצא לתקשורת תמונה שלי שאני דוחפת בחור, ואז כמובן, איזו אלימה, וכמובן שלא ראו את הקודם. נורא קל לבוא ולהגיד שבגלל הסטטוס של יאיר, וזה לא רלוונטי כרגע מה אני חושבת על הסטטוס הזה, הבן אדם הוא ככה וככה וככה, אבל בואו, מה שאני מבקשת זה, מראה מה שנקרא תמונה מלמעלה, לא מפסיקה באמת לבזות גם את יאיר וגם את שרה. אני לא מדברת על ביבי, ביבי הוא ראש הממשלה, ואם יש ביקורת זה בסדר גמור, ביקורת על ראש הממשלה, אבל זה פשוט מבזה מה שעושים להם, וזה באמת באמת נורא. אז להגיד עליו עכשיו שזה לא סבבה, נכון, אפשר למצוא מילים, איך להתבטא וכולי, אבל וואלה, יש לזה תמונה מאוד מאוד גדולה, והבחור הזה עובר חיים מאוד מאוד מורכבים, ואף אחד אפילו לא שם לרגע את הדגש של מה שהוא עובר. זאת אומרת, הוא מודע למורכבות של החיים שלו, כי זה תמיד מעניין אותי, אם אתה יכול לראות מהצד את עצמך, אני לא בטוח שתמיד אפשר. ואני חייבת להגיד לך, בטח שהוא מודע למורכבות של החיים שלו, הוא חי את זה מגיל אפס, הוא מואשם בדברים שוואלה, הוא יכל לבחור, הוא יכל לבחור בחיים רגילים. הנה, אבנר נניח לא מתעסקים באבנר. הוא לא יכול לבחור בחיים רגילים. לא, בלא לצייץ. גם אבנר לא חי חיים רגילים. רק שנייה, בלהיות מי שמצייץ, ואני לא אומר שזה רע, אבל בלהיות מי שמגן על המשפחה, על אבא ועל אמא, בציוצים, בטוויטר, וכמובן שהם לא עדינים במיוחד, זו בחירה כבר של בן אדם, שזה בסדר מבחינתי, אני גיביתי את זה. אני יודעת מה זה. אני מסכימה, ואני יודעת מה זה כעס, ולפעמים הכעס שולט בנו בצורה לא מגניבה. אבנר ויאיר הם לא אותו בני אדם, וגם אבנר לא חי חיים רגילים, נכון. אבל על אבנר לא אומרים שום דבר, אבל כשבן אדם לא יכול לפתוח לא טוויטר ולא פייסבוק ולא שום דבר ברשתות החברתיות, וכל אבונו זה שאבא שלו, ואני מדברת גם על אבנר, שאבא שלו זה ראש הממשלה, זה מישהו צריך לתת את הדין. מדברים על הסתה, מדברים על פילוג כל הזמן. איפה הסתה נגדם? מתי היא תיעצר? אתה יודע, אתם יודעים, אנחנו ביום שהייתי ברעיון בקשת, ונאלצתי לקלל את משה דת. כן, תמונות קשות. אבל אפשר להגיד עליי הרבה מאוד דברים. כן, תמונות קשות מאוד. זה בגלל שהוא שיחק את הכבשה שושנה, וזה בעינייך גם... לא, אני רק אחרי זה נזכרתי למה הוא כל כך כעס. אני שכחתי מזה. הוצאנו עליו סרטון לפני איזה 3 שנים. למה? וזה היה מאוד ויראלי. מה הוא עשה? למה? הייתה לו איזו תוכנית בוקר, ואז הוא אכל גופות, והיה חשוב לו להגיד, לצופה טל גלבוע, בשר זה לא רצח, וטעים רצח. אז עשינו סרטון שחצי ממנו זהו והכבשה שושנה, והחצי השני זה מה עושים לכבשי שושנה אחרות. ראוי בהחלט. הוא כעס. מבחינתי זה אימות. ראוי. מבחינתי כל מי שילחם בדת. הוא התחיל, זה כמו בגנון. רגע, אז מה, איפה היינו? אז התחלת לספר שהיית באולפן. אז הייתי באולפן, ואתה יודע, גם על הדבר של מה שהיה שם, אתה יודע, אני לא אוהבת את זה, אני לא אוהבת שיוצאים ממני כאלה דברים, אבל כעס הוא דבר חזק לפעמים מאיתנו, וזהו, אבל השורה התחתונה של מה שאני באמת אומרת, חיים מורכבים מאוד, וגם אני כשאני נפגשת איתו, באמת התחושה הזו שכל רגע, אני הייתי 3.5 חודשים בבית האח הגדול, הייתי מצולמת ומוקלטת 24 שעות ביממה, אנשים לא מבינים מה זה יכול לעשות לנפש של בן אדם, שכולם צופים בך,
עכשיו, במשפחת נתניהו כולם צופים כל הזמן. אין להם רגע אחד של פרטיות. רגע אחד של להיות בני אדם. עכשיו, שוב, אני שמה בצד דעות פוליטיות, ואני שמה בצד דברים שרוצים להגיד. ביקורת על ראש הממשלה. יחד עם זאת, אני באמת מבקשת להסתכל על התמונה הזו. את השפעת על שרה שתתערב? את השפעת על... סליחה, את השפעת על שרה שתתערב במשלוחים החיים של ה... אני יכולה להגיד שלראשונה, מזה הרבה מאוד שנים, יש לנו מה שנקרא אוזן קשבת, ואנשים שאכפת להם מבעלי חיים, וזה משהו שאי אפשר לוותר עליו, על אחת כמה וכמה שזה מגיע מלשכת ראש הממשלה, כן, וגם מאשתו ומהבן שלו, זה בסדר גמור. טל גלבוע. אבל זה בדיוק מה שאני אומרת. מה שאני אומרת זה בדיוק החוויה שלי מיאיר נתניהו, שהיא שונה לחלוטין ממה שקורה בתקשורת. בחור אכפתי, מקסים, מתנהג בכבוד לנשים, אני אישה, והוא על הכיפק לגמרי. שלא יכתוב בהמה גסה, כי את יודעת, בהמה להפוך... הוא כבר שמע על זה, זה בסדר. טל גלבוע, תודה רבה, ביי. ביי, יום טוב.